שנכנסו מחבלים לעיר, ואני מרימה את העיניים לבורא עולם, ואני מבטיחה שאני מקבלת על עצמי שהשבת שלי תהיה שבת קדושה. Faut savoir que ça, c'est un Sefer Chatat qui était devant la voiture et c'est la seule chose qui a résisté à la bugia. מי אמר לך את זה? אלוהים! תשמע, צריך עכשיו, צריך כוח, כוח של תורה. אז אני קורא לכל תלמידי הישיבות, תלמדו תורה להצלחת המלחמה הזאת. תגיד תודה רבה מכאן לכל בחורי הישיבות שלומדים תורה. Davening for us and learning for us. כל ישראל!